וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. ואירא אל אברהם, אל יצחק, ואל יעקב, ואל שדי, ופני השם לא נודעתי להם. פרשת השבוע המלאה, וידעתם כי אני השם. וידעתם כי אני השם. וידעו כי אני השם, וידעו מצרים כי אני השם, בנתותי את ידי על מצרים. כל הפרשה מלאה, כל ההתגלות שהקדוש ברוך הוא נגלה, לעשה את המכות, היה רק בשביל לפרסם את הלאותו התברך, ביבשה, באוויר, בים, בכל מקום. וידעתם, תכניסו את זה חזק לראש. ואירא ראשי תיבות, לא לפי סדר. איך? לא לפי סדר, יש כאלה שאוהבים ראשי תיבות רק לפי סדר. אם אני אומר ראשי תיבות שלא לפי סדר, יגידו לי זה לא לפי סדר. אז אני מקדים, ואירא ראשי תיבות, אני ראשון ואני אחרון. אני ראשון ואני אחרון, והקדוש ברוך הוא נגלה לאבות, אבל לא רק לאבות, בכל דור ודור, זה מה שאנחנו אומרים, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. רק שאומרים, האמנתי כי אדבר, בדיבורים של אמונה, אז טוב לדבר. אפילו שמהדיבורים ועד המבחן בשעת הניסיון, זה עוד שלב, ולפעמים שלב קשה שאדם צריך לעמוד בו, אבל לפחות הדיבור שאדם ידבר וידבר וידבר, ימלא את עצמו בדברים האלה לדעת ש... אם נגרם למישהו איזה עוגמת נפש, מישהו עשה לו איזה משהו והוא חושב שזה לא על פי דין, אז הקדוש ברוך הוא עשה לך את זה, נכון? הוא עשה את זה, הוא שלח את זה דרכו. אבל תדע לך שהאיסורים האלו, ברוך פודה ומציל. תדע לך איסורים, לא תצטרך להיפגש עם שום פרופסור עד 120. אז זה איסורים, אבל נכון, אבל הוא הציק לי, הוא כל כך, הוא גזל אותי, וזה אלפי שקלים. אף על פי כן. וזה שווה מאשר שהיה אלפי שקלים האלה יוצאים על שם משמור למקומות אחרים. יש הרבה אנשים שהיו מוכנים לפדות את זה, לא אומרים, קח את אלפי שקלים האלו ורק תן לי את הבריאות. מי יודע מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא? אנחנו אומרים, הודו להשם כי טוב, הגמרא דורשת בסוף פסחים, הודו להשם שהקדוש ברוך הוא גובה חובתו של אדם בטובתו. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם איזה טובה, הגמרא אומרת, עשיר בשורו, עני בסיו, אלמנה בתרנגולתה, יתום בביצתו, כל אחד הקדוש ברוך הוא לוקח לו לפי הדרגה שלו. בן אדם שהוא עשיר, לוקח לו את השור. והוא כועס, למה השור שלי הלך? אין לי פרנסה. ומה היה עדיף? שהקדוש ברוך הוא ייקח אותו? אז הוא עשה כפרות עם שור. תרנגול זה לא מספיק, צריך להשהו יותר שמן. מי שפחות ממנו לוקח לו את הכבש שלו. אלמנה לוקח לו את התרנגולת שלה. אז הודו להשם כי טוב שהקדוש ברוך הוא לוקח את החוב של הבן אדם, הוא לוקח בטובתו. מי נתן לך שור? אני נתתי לך שור. אז לקחתי לך בחזרה, אז לקחתי את השור. אומרים שהיה איזה זוג ש... אומרים שהם זכו בלוטו. הוא קיבל כבר עדכון שהוא זכה, קיבל טופס, והוא כבר היה מבסוט, ואשתו כבר הייתה מעל העננים, וכבר התחילה לבנות תוכניות, ותוכניות של תוכניות. ולימים, כשהוא בא לקבל, אז אמרו לו שיש לו טעות במספר אחד. פספוס. והיא, אשתו לא יכלה להשלים עם זה, ישבה 37. והיא רואה שהאדון שלה, הרב, לא מזיז לו. הוא תפס את עצמו. אז היא אומרת לו, תסביר לי מה קרה איתך. אמר לה, תשמעי טוב מה שאני אומר לך. הגמרא אומרת שיש כמה שהם חשובים כמת. אני חשוב כמת. אחד מבני הזוג, השם ישמור, היה צריך ללכת. והקדוש ברוך הוא לא רצה לקחת אותם, אנשים טובים. צריך להשאיר אותם פה. אבל טוב, אבל משהו צריך כנגד, שיהיו מתים. אז בואו נעשה אותם עניים, אבל הם בין כך עניים. אז בואו נעשה אותם עשירים, אבל רק ככה משהו וירטואלי. כן, הוא לא עשיר. תדמיין שאתה עשיר כמה ימים, אחרי שהוא דמיין שהוא עשיר כמה ימים, אז לקחנו לו את זה, עכשיו הוא עשה אותנו עניים. אז מה את רוצה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החיים. כן, מעשה שהיה. מעשה שהיה. אדם צריך לדעת. שכל דבר ודבר, אני ראשון ואני אחרון, וידעתם כי אני השם. רק אומרים שפעם, איזה רב אחד לקח את התלמידים שלו, והולכים לטייל ביער. אז הרב לפני כן מזהיר את התלמידים, אומר להם, תשמעו, כאן ביער יש כלבים רעים, והכלבים ירדפו אחריכם, צריך מיד להגיד, אם כלב בא, לכל בני ישראל לא יחרס כלב לשונו, לכל בני ישראל, עד שהכלב יעזוב אותך. והם יוצאים לטייל. רצו לטייל, ופתאום שומעים נביחות של כלבים, הראשון שברח להרב. אחר כך, אחרי שהכלבים הלכו, אז הם שואלים אותו, התלמידים הרב, אמרת לנו, יש פסוק, אומרים פסוק והכלב בורח. מה אני אעשה?
הכלבים לא נותנים להגיד את הפסוק. לא מבינים עברית. הם לא... השם ישמור. יש פעמים, יש פעמים שהבן אדם הוא כל כך מסובב, ואין לו זמן בכלל להתבונן, אין לו... צריך לשים כל הזמן את המשקפיים שלפחות יהיה במשקפיים של אמונה, שאדם יתפוס את עצמו מדי פעם, בראש, ואני מדבר קודם על עצמי. אדם יתפוס את עצמו ויגיד, אין מקרה בעולם, קרה, היה צריך לקרוא, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא שימב שזה על ידי פלוני, עכשיו שזה על ידי אלמוני, אבל הוא לא בסדר אותו בן אדם, אמת, הוא לא בסדר, מי אמר שהוא בסדר? אבל יש סיבה, ודיברנו גם בשבועות שעברו, מה שהאור החיים אומר, מה שהאור החיים בפרשת ויחי אומר, בפרשת ויגש, הסם של האיסורים, להמתיק אותם, זה לקבל את האיסורים באהבה. אבל יש אור החיים הקדוש שראיתי היום, אור החיים נפלא, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, והערה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדאי, ושמי השם לא נודעתי להם. פלא פלאות, אומר האור החיים הקדוש, עוד ירצה. כי בא האדון ברוך הוא להשיב למשה על ששלחו קודם הקץ, ואמר, כי הגם ששם קץ לחושך לצאת בני ישראל מארץ מצרים, והקץ עדיין לא נשלם. משה רבנו בא עם טענה קשה לקדוש ברוך הוא, בסוף הפרשה הקודמת, רבנו של העולם. למה שלחת אותי לפרעו? מאז באתי אל פרעו לדבר בשמך, הראה על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. בשביל מה? מסכנים הם מתייסרים יותר. אז מה הטענה של משה? כן הרי שעדיין לא יהיה מה שלא ידע. משה בא לקדוש ברוך הוא אומר לו, רימונו של העולם, אתה בגזרת בני בית הרים אמרת, ידוע אתה יודע, 400 שנה. עוד לא הגיע 400 שנה. אז בשביל מה אתה מעיר את הדוב מרבצו? תן לפרעו שימשיך לישון. הוא מייסר אותם כמה שמייסר אותם, אבל שלא יוסיף להם עוד להכביד. אבל מאז שאני בא והדלקתי אותו, אז הוא נדלק. מתכונת הלבנים שימשיכו לעשות, אל תתנו להם. למה עשית את זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך לדעת, מה אתה חושב, שאצלי יש גבולות? הקץ שעשיתי לאבות, מה שאני אמרתי להם 400 שנה, הוא בחינת אל שדאי, ובו שמתי לגלות גבול, ואמרתי לא די, אבל בחינה אחרת לא נודעתי, פירוש, לא אמרתי להם הקץ שיהיה באמצעות הרחמים, אם יבקשו ויעוררו רחמים, כמו שעשו ישראל שבקשו ממני רחמים, ודפקו על דלתות הרחמים קודם הקץ, זה לא נודעתי להם. ולכן, הגם שלא שלמו ימי העינוי והצרה, אף על פי כן רחמתי עליהם במידת הוויה. והוא אומרו בתחילה, אני השם. פלא פלאות, הרחיים הקדוש. זה חידוש גדול. הוא אומר, נכון, אתה מחשבן 400 שנה. 400 שנה בלי תפילות. אבל אתה יודע כמה דמעות הם שפכו שם בשביל שאני אציל אותם? התפילות משנות את 400 שנה. 190 שנה אני מוריד להם בגלל ששמעתי את נעקת בני ישראל והזכור את בריתי. פלא פלאות. אדם יכול לדעת שעם תפילה בן אדם משנה דבר מדבר מקצה לקצה. אמר לי אחי, שבוע שעבר הוא נסע לולדניק. בא לידית באוקראינה. היה יורצייט שלו, של רב ישראל מולדניק. גדולי הממשיכים של השושלת של החסידות. אז הוא אמר לי, הוא נסע לבד. כשהוא נוסע עם כמה, עם קבוצה, אז הוא מארגן, זה נסיעה, אתה נוחת בקייב, מקייב אתה צריך לנסוע 4.5 שעות, עד ולדניק, לנסוע לבד ברכב, זה לא מעניין. זה משעמם, 4 שעות לנסוע, לנסוע, תיקח מונית, זה יקר. אז בדרך כלל, אם אתה נוסע עם קבוצה, אז הקבוצה מתחלקים ברכב, זה יוצא זול. אבל כשאתה לבד, אז הוא אומר, אני מחיפשתי, איך שהגעתי לשדה תעופה, אני מחפש קבוצה, להצטרף אליהם. מי שנוסע בתאריך הזה, אז בדרך כלל נוסעים, הוא אומר, ראיתי קבוצה גדולה של חסידים, אבל הם נוסעים למז'יבוז', הם לא נוסעים לולדניק. כבר עליתי למטוס, אני מסתכל על כל אחד שנכנס, אולי הוא נוסע, אולי הוא נוסע, אני שואל, אמרתי, ריבונו של העולם, אני לא מוצא אף אחד, תעזור לי. שאני אמצא מישהו שנסע, זאת אומרת, ניגשתי למישהו. אז אותו אחד אומר לי, הבן שלי נוסע בקבוצה אחרת, שהם נוסעים במטוס של אל על, אבל הטיסה שלהם ב6.5, הוא הטיסה של אחי ב8 ומשהו היה, 8.5, יש להם 2.5 בערך הבדל, הפרש בין הטיסות. אז הוא אומר לו, טוב, קודם תשאל את הבן שלך אם אפשר שאני אצטרף איתם, אחר כך נראה איך אני מסתדר.
זה אומר, צלצל לבן שלו, יש להם עיכוב בטיסה, לאלה מטיסה של אל על. והוא שאל, בירר שם, אמר, כן, אנחנו עושים לב, אלא אתה יכול להצטרף. טוב, עדיין, הם צריכים להקדים אותנו. אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא, אני נוסע נטו ללכת להתפלל. תעזור לי שאני אגיע לבלדני. הוא אומר, שהוא הגיע לקייב, הוא עוד היה צריך לחכות 3/4 שעה למטוס שלהם שיגיע. הם הטיסה שלהם שעתיים לפניו. הוא הקדים אותם ב3/4 שעה, עוד חיכה להם והגיע לבלדני. הוא אומר, תראה, תפילה של יהודי, בן אדם מתפלל, והקדוש ברוך הוא ישביט שם את המטוס. לא יודע, ייתן איזה כאב ראש לטייס, לא יודע למי, מישהו יתעכב. קבוצה שלמה תתעכב בגלל שיהודי אחד מתפלל שהוא רוצה להגיע לבלדניק להתפלל. טוב, אני לא יודע עוד כמה תפילות היו פה בדרך, יכול להיות שעוד אנשים התפללו, אבל תראה מה שאנחנו רואים לעיניים. אדם מתפלל ושמי השם לא נודעתי להם, בתפילה אתה יכול לפעול הכל. אדם צריך להאמין בזה. בן אדם יאמין שבתפילה, ראיתי השבוע לשון של השבט מוסר, הוא הוציא ספר, אז הוא כותב, אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא ובטחתי בתפילתי שתעשה פירות. אני בטחתי בקדוש ברוך הוא. יש לשון שהבן איש חי כותב, אז בין הדברים הוא כותב שם, ריבונו של העולם, אתה ציווית אותנו בתורה, להתפלל אליך. נו, זה מה שאני עושה עכשיו. אם זה מה שאני עושה ואני מקיים את מצוותך, אז צריך תקשורת, צריך לענות. זה אפלה ופלא, רואים גדולי הדורות, איך הם הסתכלו על עניין של תפילה? תפילה? זה פשוט שיהיה ככה. כמובן שצריך לגשת אין עודים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. ואדם יאמין בתפילה, אדם שיאמין בתפילה, שהתפילה פועלת. מי שלא מאמין בתפילה, אז צריך להתפלל על זה בעצמו, שיאמין שהתפילה פועלת. אבל אדם ידע, ניגש לתפילה, אני מתפלל באתה חונן, מתפלל השיבנו אבינו לתורתך, כל תפילה היא פועלת. מספרים, כמדומני היה רב חיים שמואלביץ, ישב ולמד לפני התפילה, והיו צריכים לפצח איזה קטע בגמרא או בתוספות, לא הצליחו. טוב, אחרי התפילה, תכף מיד אחרי התפילה, קרא לחברותו שלו, בוא נשב עכשיו לפצח. לא היה הרב, שעה ישבנו, אנחנו מפצח, לא הלך. אמר, לפני שעה לא התפללנו תפילת מנחה, עכשיו אנחנו כבר אחרי התחונן, ביקשנו, נו, צריך עכשיו משהו, זה אין שיחה שלא נעמתה, בוא עכשיו נראה איך אנחנו מפצחים. זה ההסתכלות, לדעת, מתפלל, אני נענה. אם אתה לא נענה, התפילה שמורה, כי הקדוש ברוך הוא מבין, כמו שזה ילד אחד עלה פעם לאוטובוס, עומד ליד הנהג, אומר לנהג, נהג, תעשה תאונה. הנהג אומר לו, למה? אומר לו, כל הזמן אני שומע על תאונות, אני שומע, אני רוצה פעם לראות את זה במוחש, תעשה תאונה. הוא אומר לו, לא, די, נו. הוא אומר, לא, אני מבקש, כבר התחיל לבכות ליד הנהג, בבקשה, תעשה תאונה. נו, כל בר דעת מבין. במקרה הטוב הוא ימשיך ל... תלך מפה לכל הרוחות, אתה משוגע, אתה תעשה תאונה. בן אדם לפעמים מתפלל, הוא לא יודע על מה הוא מתפלל. התפילה לא תמיד היא פועלת, לא תמיד, כי אתה לא יודע על מה אתה מתפלל. אבל הקדוש ברוך הוא שומר את התפילה שלך, שומר. ובבוא היה, בבוא היום, בבוא הזמן, בן אדם יראה כל תפילה כמה היא פעלה את הפעולה שלה, וכמה התפילה הועילה. ולפעמים, הקדוש ברוך הוא מביא לאדם, זה עוד עניין. של תפילה, שאדם מקבל, פעמים בן אדם קשה לו באיזה דבר. אבל צריך לדעת שאת הטעם המתוק שהוא יקבל בתפילה, כשקשה לו, לעולם לא יהיה לו כשיש לו. לעולם לא יהיה. זה, אין מה לעשות. רוטשילד לא היה לו את הטעם של התפילה, רק כשהוא נתקע שם אחרי שהוא נעל על עצמו באוצר, ואז הוא הרגיש מבטן שאול שבעתי. אבל כל הזמן לא חסר לו שום דבר. על מה? תפילה ככה מתוך השתפחות, ככה מתוך איזה, זה רק כשאין, אתה יכול להרגיש, אתה יכול להתפלל. כשיש, אין לך את זה. אין, אי אפשר, זה לא דברים שמייצרים, אתה לא יכול לקנות את זה בשום הון שבעולם. אז לפעמים, כמה שקשה לבן אדם, ואדם אומר, ריבונו של עולם, נו, למה אתה לא שומע אותי? אבל תשמח על זה בעצמו, שאת ההשתפחות הנפש, ואת ההרגשה שאני תלוי בחסדיו של השם, זה לעולם לא יהיה לך, רק במצב שלך עכשיו. וכשהקדוש ברוך הוא ייתן לך, תרגיש אז כמה זה טוב. ואזכור את בריתי. כתוב, גם אור החיים הקדוש מביא בפרשת, על הצפרדעים. אומר לו, התפאר עליי, למתי אעתיר לך?
פרעה אומר למשה, פרעה חשב, כנראה יש איזה זמן, וכנראה לו כבר שבוע ימים, כולם שתים דם. אמנם פרעה לא שתה דם. כתוב, ויפן פרעה ויבוא אל ביתו, ויחזק ליבו. למה, מה היה בבית שלו? מים. בבית שלו היה מים. Okay. ככה המדרש אומר. Okay. ולמה היה מים בבית של פרעה? בגלל שכולם יודעים, כתוב שם, להקשות את ליבו. כתוב, גם היה בשביל להקשות את ליבו. אבל כולם יודעים את המדרש, שממכת דם העשירו ישראל. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נערותם, על יוריהם ועל הגמיהם ועל כל מקוויהם ממיהם, ויהיו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים. יש כאן כפילות מעניינת. ויהיו דם והיה דם. ויהיו, זה לשון צער, כמו ויהי. והיה, זה לשון שמחה. והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. ויהיו דם זה למצרים. והיה זה ליהודים. בגלל שכשהיה דם, אז ישלמו להם. דם. גם דם זה דמים, הדמים מודיעים. למשל המשנה דמים, זה כסף. אז והיה דם בכל ארץ מצרים. עכשיו, למה מי שהיה משלם? מי שהיה משלם, אז היה מקבל מים. פרעה פרנס את משה, עד שמשה גדל ויצא אל אחיו, אז פרעה פרנס את משה. אז פרעה כאילו כבר נתן על החשבון. אז אם נתתי על החשבון, אז מגיע לי שאני אקבל מים. אז לפרעה בבית היה מים. זה פרעה אחר. איך? למה? זה משה, זה לא יוסף. למה? אמנם כתוב וימות מלך מצרים, אבל רש"י אומר מלמד שנצטרה, כי מיד כתוב ויאנחו בני ישראל מן העבודה. מה זה ויאנחו? אם הוא מת, אז למה נאנחו? אמנם זה שני פירושים במדרש שם. אבל לפי הפירוש הזה, שזה אותו אחד, פרעה שילם, אם הוא שילם, אז מגיע לו, יש לו כבר זכויות, יש לו פקמים. הם היו שותים מים? אז מה היו שותים? לא. קולה? לא, כשהם היה מגיע אליהם, זה לא יפה להיות דם עוד פעם? לא, אם הוא שילם? כן. לא. אבל אם הוא שילם, לפי מה שהיהודי היה אומר, כמה התשלום שלהם. 100 דולר לכל רביעית, מה אתה רוצה? אומר האור החיים הקדוש, כשבאה מכת צפרדע, כולם קרקרו שם בבטן לפרעה, לכולם, היה, אומר לו פרעה למשה, ויאמר משה לפרעה, התפאר עליי, למתי אעתיר לך? מתי שאתה רוצה שאני אתפלל, אני אתפלל. אז פרעה אמר לו, למחר. אומר האור החיים, טוב, פרעה, עקשן גדול כן, אבל גם טיפש. מי רוצה להמשיך לסבול עם הקרקורים האלו במשך יום שלם, אתה אומר לי למחר. היית אומר עכשיו. אז אומר, פרעה רצה לבדוק את משה. אתה כל הזמן אומר שאתה מתפלל ואתה נענה, אני רוצה לבדוק עד כמה התפילה שלך נענית. אתה תתפלל עכשיו, אבל שהישועה תבוא למחר. ויאמר למחר, התפאר עליי למחר. אני רוצה לבדוק אותך, זה נכון? אתה באמת יכול לעשות כזה דבר עם התפילה שלך? הוא אומר, כי רצה לבחון ההתפארות משה שאמר שיתפלל, והוא יתנה בתפילתו על אלוהם, שישמע תפילתו עתה, ולא יעשה כי אם למחר. ואין מידה זו אפילו בעובד לכוכב ומזל. אלה שעובדים לכוכבים ומזלות, אז אין תשלומים. אם הוא עושה משהו, כן או לא. עכשיו הוא יעשה. כן אבל אתה לא יכול לעשות את זה, אין אצלו שעון שבת, זה השעיה. זה יפעל עוד 24 שעות. הוא אמר לו, אין בעיה. והוא אומר למחר, כי דברך, למען תדע כי אין כאשם אלוקנו. אין בעיה, אני אעשה לך כמו שאתה אומר, כי אין כאשם אלוקנו. צריכים תמיד לחזק את עצמנו בעניין הזה, כי אין כאשם אלוקנו. אם קווה אל אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. אחר כך אתה אומר, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו? אז פעם שאל ילד אחד, רבי שמחה עם זוננפל. הסדר צריך להיות, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו? אחר כך אתה עונה, אין כאלוהינו, אין כאדוננו. אבל אתה אומר קודם כל, אין כאלוהינו, אין. אחר כך אתה מתחיל לשאול, מי כאלוהינו, מי כאדוננו? אחר כך אתה אומר, נודה לאלוקינו. קודם שאלה, אחר כך תשובה. אז הוא אמר לו שהיו בירושלים, היו מערות, מערות שנכנסים לקברי הסנהדרין, היו מערות גדולות. היו כאלה שנכנסים למערות ולא יוצאים. נשארים שם, הם טועים בדרך. כי מתחילים כל מיני הסתעפויות, הסתעפויות, מחילות. אז הוא חוזר, נראה לו שזה ימין השמאלה, הוא מאבד כיוון, וזאת מנוחתו עד עד, נשאר שם גם כן. אומר, מי שרוצה לא לטעות, אז הוא כל פנייה, כל צומת, הוא עושה סימן. עושה סימן, ואז בסימן הזה, כשהוא חוזר, יש לו סימני דרך, הוא יכול לחזור. אמר אדם במהלך החיים שלו, יש לו הרבה מחילות והסתעפויות שהוא יכול לאבד את הכיוון.
צריך לעשות סימני דרך. הסימן דרך שלנו זה לדעת, קודם כל בראש ובראשונה, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. תדע לך שבמהלך החיים, אז אתה תשאל, מי כאלוהינו? רגע, איפה הוא? למה הוא לא עונה לי פה? למה הוא עונה לי שם? אבל אם יש לך לפני כן את הסימנים שאמרת, אין, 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 אז בכל מצב שאתה תהיה, אתה תדע תמיד, אין כאלוהינו, והוא יענה לך. ברוך אדוני אלוהינו, לעולם ברוך. יענה בבקשה. הפשט שלי... רגע, רגע, רגע. היום בעזרת השם, בשעה 20:00 ל-12:00, מיד קראת שמה, לקרוא לפני חצות, ואחרי זה נקרא את הסדר של האידרה, זוהר מחולק, ותהילים המחולק, ותיקון היסוד של הבן איש חי. זה בערך 3/4 שעה עד שעה, לא יותר. אם יהיה 10, כל ב-10 שכינתה שריה, זה דבר גדול. זה השבוע השני מהשבבים. והעיקר התיקון, ככה אומרים בשם רבנו הארי, שהעיקר התיקון של ימי השבבים זה בשנה מעוברת, יותר מכל שנה ושנה. אז הנה השנה יש לנו את הזכות. שבוע אחד, כבר שבועיים כמעט עברו. אבל ליל שישי השני של השבבים זה היום. מי שיכול, תבוא על הברכה. ברוך רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדק הקדוש ברוך הוא לזכות.